הוא לא יגלה אותנו. למה אנחנו בכלל עוקבים אחריו? אני צריך להזכיר לך למה אנחנו כאן? אתה יודע מה שמתי לב? שלכל כרטיס יש מספר אחר. כל כרטיס. תהיו בשקט, הוא עולה. אני רוצה שתזכרו שזה היה הרעיון שלי. ואם הוא יגלה אותנו? אז הוא יגלה אותנו. אם תצעק, הוא בטוח יגלה אותנו. יואו, שאו לי רק שתי נסיעות. איך עוזרים? תשמעו לי, זה יהיה רעיון גדול. הוא אפילו לא ידמיין מה אנחנו מתכננים. אני אמור היום ללכת לאברימי. אני מקווה שזה לא יהרוס. איזה מצחיק אתה. זה הכי טוב לנו. תוכל לבדוק לאן הוא הולך. תגיד, הכנת שיעורים? אוי, עוד פעם שכחתי. חייב להזכיר לך שחוץ מהמשימות ריגול, יש גם עולם אמיתי מבחוץ. נו, מה איתך? אתה מצטרף לחבורה? סיקו, חבורת מדמיינים. לא בשום חבורה. מה קורה שם? מה, לא שמעתם את הצלצול? כן. הגיעו הבדיקות. ומה אמרו הרופאים? כנראה שנצטרך לבצע ניתוח נוסף. השם יעזור. מה איתך? אני בטנק, קבעתי איתו לבוא איתי למבצועים. אתה יודע, הוא אוהב את זה. נכון. תתנהג איתו ברגישות, במיוחד עכשיו. ברור, ברור. תלמידים יקרים, מי יכול לומר לי מה ההסבר של הרבי? מדוע צריכה כוונה מיוחדת תרומת המשכן? כן, שניאור? ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מבני ישראל. הקמת המשכן אצל כל יהודי צריכה להיות לא רק כשהוא מתפלל או לומד תורה, אלא גם בזמן האכילה והשתייה, שגם אותם עושה לשם שמיים. יפה מאוד, שניאור. אתה תמיד עונה את התשובות המדויקות ביותר. כל הכבוד. נוחם, אתה חייב לבוא איתנו. מה אני בכלל יכול לעזור? דרך אגב נראה לי שאני הולך למכין למבצועים. די, הוא לא רוצה להיות בחבורה, תעזוב אותו. בני, מה נראה לך עדיף? קולה או מיץ תפוזים?
אתה יודע שיצא ספר חדש של סיפורי הרבי? כן, אמא שלי קנתה לנו את זה. נראה לי שאני אצטרך לצאת היום קצת מוקדם מהבית. למה? אני הולך לבית רפואה לאיזה משהו. בסדר, אולי תביא את הקלפים של הרבים ונשחק ביחד. בסדר, אני הולך להביא אותם. אני לא מבין מה הלחץ שלך. היום הולדת שלו רק בעוד שבוע. אתה לא מבין. כל יום חמישי הוא נוסע לאותו מקום, ויום חמישי הבא יש לו את היום הולדת. ובשביל שלא תארס לנו המסיבת ההפתעה, צריך לעקוב אחריו ולדעת מתי הוא חוזר. טוב, אז תלכו ותעקבו אחריו ותגידו לי לאן הוא הלך. נראה לי שכדאי שאני אלך עם אחי למבצעים. הלו? אברהימי, מה שלומך? תגיד, בני לידך? כן, הוא לידי. הלו? נו, בני, מה קורה? ברוך השם. יש חדש? אני חושב שכן. נו, אז תלך לצד ותגיד לנו. הוא אמר שהוא הולך עוד מעט לבית הרפואה. לבית הרפואה? לבית הרפואה? תשאל אותו מתי הוא הולך. אברהימי, מתי אתה הולך? יש לי אוטובוס ב-4:30, למה? לא, פשוט אני רוצה ללכת אל חיים, זה לא מפריע לך? ממש לא, בשמחה, גם אני צריך להתארגן קצת מוקדם. טוב חיים, אני באה אליך. תודה אברהימי. בשמחה, ניפגש. הייתי בסופר, קניתי כבר בלונים. נראה לי שאני יודע מה אני אקנה בשבוע הבא. איך היה איתכם? אתם לא מבינים איזה מפחיד זה היה. כמעט הוא גילה אותי. אני רגיל לדברים האלו. אבל מה אתה עושה כאן, נוחם? מסתבר שהוא מכיר טוב מאוד את בית הרפואה. מאיפה? את כל טיפול העיניים שלי עשיתי שם. טוב שהזכרת לי, היום היה צריך להגיע הבדיקות. מקווה שיצא טוב. בעזרת השם. הנה האוטובוס. יוצאים למבצע יום הולדת. שתזכרו שזה היה הרעיון שלי. ואם הוא יגלה אותנו? Thank you.
היי, לאן נעלמת? הלכתי לבקר את הרופא שלו. לאן הוא עלה? הוא ירד לקומה למטה. טוב, בוא. בואו. מה קורה פה? פרצו לבית של זילברמן. בוא נלך כבר הביתה. כי יש כאן מישהו חשוב. זה לא יאומן. נעלמו לנו את המזוזה של הבית.